אני הרגשתי כל החלק הזה אתה הרמת, באמת. עברנו לצפון, ואנחנו לא מגעים. שואלים אותנו אם אנחנו משתדעים, ממש לא משתדעים. כל פעם כשאתם באים, זאת ויותר מסקרנות. רגש ישר שמתעורר כמו שהוא בא, הוא כבר עוזר, אז ממש לא ברצינות. ועכשיו תביא משקדיה וזה פרח לא הארי, כן. ועכשיו תריח את זה, ועכשיו תגיד לי שזה לא יותר בריא. ועכשיו תריח את זה, ועכשיו תגיד לי שזה לא יותר.